שלום. פרשת וישב. אחרי כל התלאות שעבר יעקב בפרשות הקודמות, היצא וישלח, סוף סוף הוא מגיע אל ארץ ישראל ומבקש לשבת בנחת. והנה אמורות להתחיל שנות השלווה של יעקב, אבל אז מתחיל הסיפור של יוסף ואחיו. כמו שחז"ל אומרים, מה שרש"י מביא, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. יעקב מבקש קצת נחת, והנה מגיע הסיפור של יוסף. בפשט המדרש זה נראה שיעקב קצת מתעצל, רוצה קצת נחת, רוצה לשבת בשקט, והקדוש ברוך הוא רוצה לרמוז לו, לא, אתה צריך להמשיך לעבוד, צריך להמשיך להתייסר. קפץ עליו רוגזו של יוסף בתור עונש, או בתור איזה סדרת חינוך, לימוד לקח ליעקב. שפת אמת מסביר את זה כמובן בצורה אחרת לגמרי. ביקש יעקב לשב בשלווה, מה הכוונה? עד עכשיו יעקב היה עסוק כולו במאבקים. הוא נאבק נגד לבן, הוא היה צריך להיאבק בעשיו, הוא התמודד מול אנשי שכם. היה עסוק במאבקים. כמו כל אחד מאיתנו שבונה את הקומה הרוחנית שלו, בונה את האישיות שלו דרך המאבק, דרך ההתמודדות, שהיא לא פשוטה והיא לא קלה, ואפילו גם מסוכנת לפעמים. ויעקב בסוף לומד איך בונים את זה. והנה הוא הגיע לשלב הנכסף, הגיע לרגע של השלווה, שהוא הגיע לקומה הרוחנית, הוא בנה אותה, הוא סיים את ההתמודדויות, הוא כבר אחרי זה, קניתי קומה יציבה ורציפה, ואני רוצה לשב בשלווה. מה הכוונה לשבת בשלווה? האם הכוונה היא עכשיו לנוח על איזה יד דפנה ולשבות? לא, זאת לא הכוונה. לשב בשלווה מסביר לשפת אמת, זה השלב שבו האדם, אחרי ההתמודדויות, שהוא הגיע אל הנחת, משתוקק עכשיו שהכל יהיה בנחת. קניתי קומה, התמודדתי איזה מאבק מסוים, איזה תכונה מסוימת, וקניתי, והצלחתי. ואני הגעתי לשלווה הזאת, שאני מרגיש את הנחת שאחרי התמודדות, הניצחון, השלווה של הניצחון. ואני מאוד מאוד רוצה שגם בשאר ההתמודדויות שלי, אני אגיע כבר לשם. דווקא אחרי שאני כובש את הפסגה, הייתי מאוד מאוד רוצה שהכל ימשיך ככה. שלא יהיו לי יותר התמודדויות, כבר עברתי את זה, זהו, הגעתי לשלווה. הייתי מאוד רוצה שגם השאר יהיה בנחת. שאני אצליח לבנות קומה רוחנית בלי כל המאבקים האלה. לשבת בשלווה. לשבת, הכוונה היא לשבת, לחבר את הכל אל הקודש, ולאמת, וליושר, בלי מאבקים. די, כבר סברתי מאבקים. אני רוצה שהכל יהיה בנחת. זה רצון אמיתי מאוד, רצון מאוד להביא את הכל לקדושה, אל התוצאה הסופית. אבל כאן קפץ אל הרוגזו של יוסף. מבין יעקב שאין לו ברירה אלא להשתמש ברוגז של יוסף. לא, אי אפשר לשבת בנחת. גם אם קניתי מדרגה מסוימת אחת, אני עוד נכון למאבקים נוספים. יעקב קנה את המדרגה, אבל יוסף הוא איש ההתמודדויות, הוא ממשיך להזכיר לנו כל הזמן שאין ניצחונות שלווים. אנחנו נחנו בשלווה, אבל כדי לחבר את הכל לקודש, אנחנו כל הזמן צריכים להיות במאמצים של התמודדויות וחיבורים חדשים. אנחנו לא נחים, אנחנו כל הזמן עמלים על קניית הקומה הרוחנית. יעקב נמשל בספר הזוהר לשבת. שבת זה היום של השלווה, של הנחת ששבתי בבית השם כל ימי חיי, ואדם שמח במדרגה רוחנית שהוא קונה. יוסף הוא התוספת שבת. זה היכולת לקחת את יום חול, קצת מיום שישי, קצת ממוצאי שבת, מימי החול, של ההתמודדויות, של המאבקים, ולהפוך אותם לשבת. זה דורש מאמץ, זה דורש עמל, אבל כבר יש לי בסיס. יש לי כבר את הקומה שקניתי, אני יכול עכשיו להרחיב אותה. עם ההתמודדות, אני לא משלה את עצמי שהכל יהיה עכשיו בנחת ואני אכבוש את כל הקומות הרוחניות עכשיו בהמשך בלי ההתמודדויות. צריך את יוסף שיכבוש אותם, אבל יוסף הופך את יום חול לשבת. וככה אנחנו הולכים ומרחיבים את הקדושה. בפסוק כתוב שבית יעקב אש ובית יוסף להבה. בית יעקב אש, אש זה אש הקודש, הקומה הרוחנית שאדם נמצא בה, שמחברת את הכל, אש זה יחידה אחת שמחברת את הכל לקודש. הלהבה היא זאת שמפשטת את האש הלאה, שמרחיבה את האש הלאה. כדי להמשיך להגדיל את האש ולהוסיף בה עוד קומות גדולות, צריכים להבה שתלך ותתפשט. כן, דרך האש לחבר ולדבק הכל, לעשות אותו אש. לזה צריך להבה. אני מוכן להמשיך להיאבק. עכשיו אפילו אני קצת מוכן בזה יותר בשמחה, כי חוויתי את התוצאה, כבר אני יודע שיש לזה שכר, שיש לזה תוצאה טובה. אז אני מוכן להמשיך להיאבק, ואני קונה עוד הרבה להבות שיוכלו לחבר את הכל אל האש. כן, האש היא אור התורה בנפש האדם. והלהבה, מסביר שפת אמת, זה החשק וההתלהבות, מבחינת יוסף הצדיק.
יעקב זאת השלווה, זה כל מה שקניתי, אבל כל הזמן בוערת בנו הלהבה של יוסף, של החשק וההתלהבות, להמשיך עוד, לקנות עוד הלאה, ואני אתמודד, ואני לא נבהל מההתמודדויות, להפך, אני אפילו רוצה אותם, ואני מרחיב את הלהבה שלי ומוסיף עוד ומגדיל את האש שבוערת בתוכי. שבת שלום.